ובביקור השני שלי ברודוס, אני כבר מרגיש בבית פעם שלישית ורביעית וחמישית, ואני בא לשם הרבה, ואני יושב בטברנה ליד שדה התעופה. רק ברודוס יכול, אם היו עושים את זה בארץ, אני חושב שכל הארץ הייתה רועשת. לקחו כפר ושמו לו בתוך הכפר שדה תעופה עם מסלול אחד. כשאתם נוחתים ברודוס אתם רואים בצד ימין בתים ובצד שמאל בתים. בשני הצדדים בתים של כפר, והמסלול של הנחיתה של המטוס באמצע. באחת הנחיתות ראיתי אפילו אישה מבשלת, ראיתי אותה דרך החלון מבשלת במטבח שלה, ואנחנו נוחתים מול העיניים ככה, טועה. אמרתי, אני הולך לראות את המקום הזה. לקחנו את הטוסטוס, כמו שתמיד אנחנו עושים ביוון, טוסטוסים, ויאללה, אנחנו עוקפים את כל שדה התעופה, ואנחנו מגיעים למקום שנקרא פרדיסו. פרדיסו נמצא ממש על הגבול של שדה התעופה עצמו, ואתה יורד אל המים, יש שם טברנה, ופתאום שקט, אין מטוסים, ואני רואה כמה אנשים שוחים בים, 4-5 נשים וגבר אחד. ואני מסתכל ואני אומר לאשתי, את רואה את האנשים האלה? אלה נולדו פה. אז אמרתי, איך אתה יודע? אמרתי, הם מספרים לי סיפור בצורת השחייה שלהם. הם גדלו בתוך המים האלה מהיום שהם נולדו. נכנסנו למים, שחינו לידם, אמר להם, פרקלו, בבקשה, אתם גרים כאן? כן. וככה בין קלימרה לקלימרה אנחנו מדברים, ואני אומר להם, אתם נולדתם ממש ממש כאן? אז הבנות אומרות לי, כן, נולדנו הנה בבית הזה ממול. והאימא שלנו, אתה רואה אותה שמה? היא יושבת שמה בטברנה, זאת האימא שלנו. אני מסתכל אחורה, האימא שלהם נראית 99% כמו האימא שלי. אם היא הייתה מדברת, מוציאה מילה אחת עיראקית מהפה שלה, היא הייתה נראית בול כמו האימא שלי. אבל כשהיא הייתה גברת עונה סיסו, משהו כזה, והאימא שלי הייתה מסעודה. והנה, אני מתקרבים, ותוך דקה כבר יש בקבוק אוזו על השולחן, ואנחנו יושבים עם כל הקלמרי ועם כל הזה, ואוכלים ושותים ומספרים לי את הסיפורים. אמרו לו, עכשיו יש לך נהר, נהרו, מה זה? נהר של מים. כשנודע הרביעית, אמרו לו, יש לך עכשיו ים של מים. בחמישית אמרה, אני לא רוצה אוקיינוס. די, די. עכשיו, לבן שלי, גורי, יש 4 בנות. הוא עוד מעט יהיה עם אוקיינוס בעצמו. רק הבת שלהם התחתנה עם אחד מזקינטוס. זקינטוס היא הסיפור ההפוך למה שעשו היוונים בסלוניקי. בדיוק הפוך. גם בזקינטוס וגם בקורפו היהודים חיו טוב. כשבאו לזקינטוס עם צי גדול של הגרמנים ב-1943, באו, חסמו את הכניסה לנמל, יצאו וביקשו שיגיע אליהם הארכיבישוף של זקינטוס וראש העיר. בא ראש העיר והארכיבישוף אליהם, הגיע אל האונייה של הנאצים, ואמרו, אתה חייב להביא לנו את הרשימה של היהודים. אז אמרו להם, תנו לנו 24 שעות. למחרת בבוקר הם באו, עלו על אותה אונייה עם רשימה של שני אנשים בלבד. שמו של ראש העיר ושמו של הארכיבישוף. בינתיים באותו לילה פיזרו את כל היהודים בזקינטוס בבתים של יוונים ששמרו עליהם כל הלילה. את השניים האלה לקחו. 10 שנים אחרי זה, ב-1953, הצי הישראלי של חיל הים הישראלי עשה תמרונים בין זקינטוס לקפלוניה. קפלוניה זה אי גדול שנמצא ליד זקינטוס. והייתה רעידת אדמה שם כל כך גדולה שחצי מהאי הזה נפל אל הים, קפלוניה. ואנשים ברחו אל המים וניסו להציל את עצמם, והחיל הים הישראלי שהיה באזור הציל מאות, אולי גם אלפים, מתוך האנשים האלה שירדו אל הים, והציל אותם, לקחו אותם אל האוניות שלהם. עד היום בקפלוניה יש רחוב שנקרא ישראל. זה אחד הרחובות הראשיים של האי הקטן הזה.
והרחוב נקבע ישראל, כתודה לישראל שהצילה חלק מהקהילה בקפלוניה. וזה רק אומר לכם שבסופו של דבר, התורה שעשו בזקינטוס ושמרו על היהודים, חזרה עליהם כפול ומכופל מחיל הים הישראלי החדש, שהיו לו אוניות עדיין רעועות, בצי מאוד קטן, ובכל זאת לא נשארו חייבים. וזה רק אומר לכם שמאיפה שאתה בא או לאן שאתה הולך, בן אדם צריך לדעת, לזכור, שהיום זה כך, מחר אחרת. היום אתה בא ממקום נמוך, מחר אתה עולה לגובה. היום אתה בגובה, תשמור, תשמור. האמא שלי הייתה אומרת, אם הבן אדם לא מרגיש טוב, שילך לרופא. אבל אם הוא אין לו מצב רוח, שיחליף מקום. אם היה בן אדם גר בעיר, שילך אל הכפר. אם היה חי בעמק, שיעלה אל ההר. ככה הוא יחזור ויבוא אל עצמו חזרה, כאילו לא קרה שום דבר, והנפש הטובה תחזור אליו, כמו שאנחנו כאן נחזור מאילת, ונראה את החיים שלנו קצת יותר טובים, אינשאללה, מחר. Thank you.